בוקר טוב, אנחנו ביום האחרון בתאילנד, ואיך אפשר בלי לעבור בצ'אטו צ'אק. צ'אטו צ'אק, למי שיודע או לא, זה השוק, שוק סוף שבוע, השוק הכי גדול בבנקוק. מעל 10,000 דוכנים, בגדים ותכשיטים ויד שנייה, וינטג', חיות וכו' וכו' וכו'. אז היום אנחנו נעשה סיבוב ונכיר קצת השוק. תהיה לנו בהצלחה. ביצי דגים, 4 חתיכות ב-20 בד, ביצי דגים. זה המקום הכי סטייל בשוק, וכל הקטע של המקום הזה זה הטבח. משהו אמר זה טוב, בטוח. זה אמיתי את הדבר הזה? אין כמו לאכול סלט פפאיה ברחוב שהיא הכינה לי. חריף מאוד, מה זה טעים? אנחנו על הכביש, תכף, אנחנו באמצע הכביש.